החלפת סוללות, דגם ונוס. הסירו את כיסוי הבורג המגנטי בעזרת השולפן. שחררו את הכפתור הפנימי בעזרת מברג פיליפס. בעזרת הכלי המיוחד שחררו את טבעת הסגר והסירו את המכסה הפנימי. כיסוי הסוללות יורד בתנועה קלה כלפי מטה. הוציאו את הסוללות הישנות והכניסו במקומם סוללות חדשות. יש להקפיד על כיוון נכון של הפלוס והמינוס. יש להשתמש בסוללות AA אלקליין של חברה טובה, סוללות טריות וחדשות. אין להשתמש בסוללות ניתנות. המכסה עולה ונכנס למקומו. הכיסוי הפנימי חוזר למקומו. נא להקפיד כי כבל הסוללות לא נלחץ על ידי המכסה. החזירו את טבעת המרווח למקומה והבריגו את טבעת הסגר. יש להדק את טבעת הסגר בעזרת הכלי המיוחד. הכפתור חוזר למקומו. גם את הבורג הזה יש להדק היטב. ולבסוף החזירו את הדיסקית המגנטית למקומה.